את יכולה לתת תשובה לשאלה הזאת? למה קיר הזה הוא קיר? תראו, גם אני רואה... כי הוא קיר. אז מה שאלת? למה בני אדם דוי לבהמה? למה בני אדם לבהמות? כי הם דוי לבהמות. מבחינת הטבע שלהם אולי. אני לא יודע. הטבע החייתי, הטבע הישרדותי. אוקיי. אבל יש משהו יותר גבוה בבן אדם. אוקיי. יש לו... אז מה את שואלת בעצם? למה מדמים אותם לבהמות? מה זה הדימוי הזה שעושים מבני אדם לבהמה? כתוב בקבלה, כבהמות נדמו. נו. על בני אדם. איך אגב, כבהמות נדמו זה פסוק מתהילים. זה היה הרבה לפני הקבלה. סתם שתדעי שזה היה הרבה לפני הקבלה. כן, אוקיי. אוקיי. אז כתוב, בני אדם כבהמות נדמו. כן. שישבתי על המחשבה נדמו, הזאת. נדמו, כי הם דומים. הם דומים, לא פיזית. נו, כן. לא פיזית, הרי גם אנחנו מבינים שזה זה, זה כתוב תודה, בתודעה, במחשבה, בתודעה, על משהו גבוה יותר, שיש לאדם לעומת בהמה. רגע, אני רוצה את זו שנייה. היא שאלה שאלה למה הם דומים? למה מדמים אותם? למה מדמים אותם? כן. ובזה היא סיימה את השאלה. יכול להיות שמאחורה יש לה שאלה מאוד מעניינת, אבל... היא ביטאה את השאלה, למה מדמים בני אדם לבהמה? עכשיו, על השאלה הזאת, מה עשיתי לשאלה הזאת? יכול להיות שיש לך שאלה אחרת שהיא מוצדקת. מה עשיתי? אמרתי לה, שימו לב, ואמרתי לה, למה הקיר הזה הוא קיר? כי הוא קיר. למה בני אדם לבהמה? כי הם דומים לבהמה. כאילו, מה שבעצם אמרתי לה בזה, השאלה שלה לא מנוסחת נכון. כלומר, למה השולחן הוא שולחן? כי הוא שולחן. בעצם, כשתבינו, כשאני... אמרתי לה, החזרתי לה את השאלה, רגע, למה הקיר הוא קיר? זה בעצם רמזתי לה שהיא לא שואלת את השאלה נכון. זה שתבינו למה היה עם הנושא של למה הקיר הוא קיר. כן, בוא נעצור פה שנייה. רגע, בוא נעצור פה. יש פה משהו ששמתי לב. תביני, אני בסוף אתן לך את התשובה אולי, אבל יותר מאשר חשוב התשובה, חשוב להבין איך את שואלת, מה את שואלת, מה את חושבת שאת שואלת, איך את מנסחת את השאלה. אבל לפי מה שאני מקשיבה למה שאתה אומר, אז כל הזמן נכנס לי בראש שמה ההבדל בין אחד לשולחן, מה ההבדל בין בן אדם לבין החיה, כן. מה ההבדל, איזה הבדל יש? זאת אומרת, יש משהו ממה שאני שומעת לא. באוזן, שתביני, אין הבדל, אין הבדל. קודם כל, זה מה שקשור לבוזן, כי לא אמרתי אין הבדל, אמרתי מה ההבדל. סליחה. ואז זה גורם לך לחשוב שאני מנסה להגיד שאין הבדל. נכון. ואז מה את שואלת בעצם? מה ההבדל? אני שאלתי מה ההבדל. לא הבנתי, רגע, לא הבנתי. אל תדברי בשמע. אני שאלתי מה ההבדל. מה, אתה שואל אותי מה ההבדל? את שואלת אותי מה ההבדל. את שואלת אותי מה ההבדל, גם אני שואל מה ההבדל. אה, אתה גם שואל מה ההבדל. רגע, תעצרי, תעצרו שנייה, מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד משהו ששמתי לב. שבשאלה למה, שואלים למה, כי שאלה למה, ישר קלטתי שבעצם כשאתה שואל למה, יש פה, כאילו אתה בא בתוך ידיעה. כבר החלטת. כאילו יש פה איזה סוג של אלמנט של ידיעה. וכשאתה שואל למה, זה כאילו אתה בא באיזה הנחת יסוד מסוימת. וכשאתה שואל האם, אז זה נותן יותר מקום, וזה שבעצם, לא, פחות יש פה הנחת יסוד, אני לא יודע, האם זה בא ממקום של אני לא יודע, אולי כן, אולי לא, אבל הלמה זה אומר כאילו יש פה משהו שהוא יותר ודאי, ופה כגחות... אבל גם אם השאלה של הנכונה, היא שאלה למה, אבל מה היא לא שאלה? האם? תעצרו. בדרך אתה אמרת לה, איך יכול להיות שהבן אדם יהיה לו מחשבות שליליות על עצמו, נכון? נכון אמרת לה? אז מה אמרתי לך לשאול אותו? לא הבנתי את השאלה. לא, זה אחר כך. מה אמרתי לך? שהוא אמר, לא יכול להיות שיהיה לך רגשות שליליים על עצמך. אז מה אמרתי לך להגיד לו? אתה זוכר מה אמרה לך? לא. למה לא? אוקיי. את שואלת אותי למה? למה לא? כאילו, אין אפשרות לשאול למה? למה? למה הקיר הוא קיר? כי הוא קיר. מה השאלה הזאת? למה שהוא לא יהיה קיר? אז לא תדעי, למה בני אדם נדמו כבהמה? זו שאלה לא רצינית. תגיד, למה בני אדם נדמו כבהמה? הרי... הרד שלהם שלו שנוגד את זה שהם נדמו לבהמה. אבל להגיד, למה נדמו לבהמה? מה זו השאלה הזאת? למה יש עכשיו עוד לילה? זו עכשיו לילה. זה רק מחזק את העניין הזה שהרי זה בעצם... לא, אני כל מה שבאתי להגיד שגם אם... נכון.
אבל גם אם את רוצה לשאול שאלת, חייבת לדעת לשאול אותה. חייבת, למה זה ככה? מה זה למה זה ככה? למה שזה לא יהיה ככה? הנה זה ככה. אז מי עכשיו תתחיל את השאלה מההתחלה? מההתחלה תתחיל את השאלה? מה את רוצה לשאול? האם זה נכון לדמות בני אדם לבהמות? מה את חושבת? אל תתקיל אותי. אני לא יודע את התשובה, מה את חושבת? ברמה מסוימת כן, שברמה מסוימת לא. אוקיי, אז מה השאלה שלך? אין לי שאלה. לא, אבל זה לא... אני רוצה לסדר. רגע, תעצור, שנייה. רגע, שנייה. תסתכלו משהו מעניין. האם זה נכון לדמות בן אדם לבהמות, כן או לא? מה את חושבת? ברמה של דבר, אני חושבת לא. אז מה השאלה שלך? אין לי שאלה. לא, אבל יש לי שאלה. רגע, מה בעצם... זאת אומרת שהיא לא מוכנה להסתפק בכך שהיא חושבת שהם מצד אחד דומים, מצד אחד לא דומים, ומצד אחד אומרת, כן, אז אין לי שאלה. מצד אחד דומים, מצד אחד לא דומים, אז היא אומרת, לא, זה לא מספק אותי. אין אינטרס פה. שנייה, מצד אחד, היא בראש שלה יש לה עכשיו, מצד אחד זה, אני יודעת שזה דומה ולא דומה, ומצד אחד זה מספק אותי, כי זה דומה ולא דומה, מצד שני, אז זה לא מספק אותי. מה זה אומר? לכאורה, אני לא מבין אותך. את אומרת, הנה, אני יודעת את התשובה, אני יודעת גם אדם לא דומים, ואין לי שאלה, אבל אני לא מקבלת את זה. אז מה התחלה נתחיל? רגע, שנייה, אתה רוצה להעיר הערה? לא, לא עושה. שאלה, כן. האם תורת ישראל היא תורה שלמה? למה המשמעות של... תשובה, אנחנו בנושא אחר. טוב. היית זה אופי, יפה. הלאה. כן, אז מה התחלה? אני מנסה להבין אותך. את, יש בתורך משהו שאת לא מצליחה לבטא אותו. אוקיי? יש בתורך משהו שמניע אותך לשאול עכשיו, לנסות לשאול שאלה, ועובדה שגם שאחרי שאמרת את התשובה, שהם גם דומים וגם דומים, זה לא מספק אותך, נכון? זה אומר שיש בתורך משהו מסוים, מהו המשהו הזה שהוא מניע אותך לשאול את השאלה. מה אני בעצם מראה לכם פה? שגם לפעמים כשבן אדם בטוח שהוא יודע את התשובה, הוא אפילו אומר את התשובה, אבל בתוכו הוא מרגיש שמשהו חסר לו. חסר, כן. עכשיו השאלה היא, זה מה חסר לה? כי היא עצמה אמרה, בחלק הם דומים, בחלק הם לא דומים. ובכל זאת חסר. יש פה איזה אינטרס חבוי. מה זאת אומרת אינטרס חבוי? אינטרס חבוי זה אומר שכנראה שיש שם, היא לא שאלה את זה במקום נקי, כי התשובה היא נתנה אותו. אם את התשובה אם זה היה במקום נקי, כביכול, אז התשובה... יש שם משהו שחבוי. מה חבוי? תעצרי שנייה, מה חבוי? לא הבנתי עוד פעם, תסביר. אם היית שואלת את זה במקום באמת נקי, של באמת מה ההבדל בין... האם יש הבדל בין חיה לבהמה לבן אדם? הוא אמר לה, נתן את התשובה לעצמה, יש היבטים שיש הבדל, יש היבטים שאין הבדל, מה, סבבה. קיבלתי את היכולת הזה. אבל, מתוך מה שבאת שהיא לא קיבלת תשובה... אני מרכז, אולי, יכול להיות שסיבה אחרת. מה? אתה הולך להגיד משהו? שזה מחייב את זה. תגיד, אולי זה אומר ש... כן, לדעת, תחסבר. ולכן, מתוך האי סיפוק שלה, אני חושב אולי שיש שם איזה משהו חבוי שהיא אולי לא ביטאה אותו. לא, זה שהיא לא ביטאה זה ברור. איך אנחנו יודעים שיש משהו שהיא לא ביטאה? כי בזה שהיא אומרת שלא מספק אותה תשובה של עצמה. לא, אבל אתה אמרת, אולי יש לו איזה אינטרס להגיע לצד כלשהו. כן. זה לא בהכרח. לא, לא בהכרח, אבל אני אגיד לך למה יש אינטרס. תראו, יושב פה בן אדם ששאל שאלה וענה לעצמו את התשובה ואומר זה לא מספק אותו, למרות שהוא, אם אני אשאל אותה עוד פעם, היא תיתן פעם את אותה תשובה. אבל זה לא מספק אותה. מה זה אומר בעצם? זה אומר שהיא לא משהו מחפשת אולי. אז מה הייתי מחפשת? רגע, בוא נדבר איתך. תוכלי אותי אתה. לא, אני רוצה שזה אמר... אני רק יש הערכה, אבל סתם נדבר. שהיא בהיבט מסוים כן חושבת שבני אדם ובהמות הם אותו דבר. אנחנו מבינה למה בהמות, אין להם שאלה כמו שיש לך אלה. למה היא מחפשת שאלה בבהמה? אני הבאתי את האינטרס שלה. תעצור. אני שואל שאלה אחרת. היא מבטאת מצד אחד שאלה, מצד שני היא אומרת יש לי את התשובה. נכון? היא אומרת יש לי את התשובה בהיבטים מסוימים דומים, בהיבטים מסוימים לא דומים. ואף על פי כן היא אומרת, לא, אני לא מסתכל, אני רוצה שתגיד לי מה אתה חושב על זה או משהו כזה. לא מספק אותי, יש לי שאלה בכל זאת. אבל אם היא יודעת מראש, הרי זה שהם דומים וגם לא דומים, היא יודעת זה גם לפני שהיא שאלה אותי, זה מלמדים אותך בכיתה א', אתה יודע, הוא גם דומה לך וגם לא דומה לך. בכיתה א' אני יודעים את זה. אז מה השאלה הזאת?
נדמו, נדמו, נכון, הם גם דומים, גם לא דומים. השולחן דומה לשידה. נדמו. מה זה השאלה? הוא דומה ולא דומה. אבל בכל זאת את שואלת את השאלה. נכון? מה זה אומר? אז מההתחלה, בואי תנסי לשאול מההתחלה שאלה, ותראי איך השאלה תצוץ מתוכך. תראו, יש כאילו שאלה בתוכה שהיא לא מצליחה לבטא אותה. ואז היא בהתחלה שאלה למה זה דומה. אבל מה את בעצם רוצה לשאול? מההתחלה. משהו קטן? כן. משהו קטן. איך שאני מרגיש את זה, ויכול להיות שאני טועה, אבל עושה, יש לי הרגשה כאילו... אני איזה אחד יודע מה את רוצה לשאול, כן? אני יודע. אני גם יודע אפילו את התשובה.